אז עכשיו שאנחנו מכירים את הצלילים, בעצם השלב של המטרה היא לזכור כל צליל, לדעת איפה הוא מונח. עכשיו זה לא רק לדעת בראש, זה שהידיים יכירו, שאנחנו נתאמן, שנגיע למצבים האלו, שאנחנו יכולים לנגן ואנחנו לא צריכים לחשוב ולא צריכים להסתכל אפילו. אז כמובן תרגיל ראשון, יש לנו את הסולמות. עכשיו הסולמות זה, איך אומרים, כל המוזיקה מושתתת על סולמות. אבל אנחנו לא נדבר איך זה כרגע מושתת, זה לשיעורים הבאים. כן נציג את הסולמות. אז יש לנו שני סולמות שהייתי רוצה שתכירו עכשיו. סולם דו מז'ור וסולם לה מינור. שניהם סולמות שנקראים טבעיים, אוקיי? למה הם טבעיים? זה לא לעכשיו. אבל שני הסולמות האלו, המכנה המשותף ביניהם, ששניהם רק על צלילים לבנים. אוקיי? זאת אומרת, אנחנו לא צריכים לחשוב הרבה, רגע, פה יש לנו שחור, פה אין לנו שחור, פשוט רצים על הקלידים, ויש לנו סולם דו מז'ור או לה מינור. כמובן אני צוחק, אנחנו צריכים קצת להפעיל את האצבעות ולא רק את היד. יופי. אז בואו נתחיל עם סולם דו מז'ור. שימו לב, אני נגן פעם אחת מהר. אוקיי, עשיתי סולם דו מז'ור. יש לי 5 אצבעות ויש לי, אתם זוכרים, 8 צלילים. איך אני יכול לעשות בכזאת מהירות סולם של 8 צלילים עם 5 אצבעות? אוקיי, אז פה אנחנו מדברים על לצבוע. כמובן שזה לא רק זה, לצבוע כמובן זה חשוב מאוד. יש לנו גם את הזמן שהשריר נבנה, מנגנים לאט, ולאט לאט אנחנו מתקדמים ובסוף מגיעים למהירויות גבוהות. אבל חשוב לציין שחלק מהעניין הזה זה גם לצבוע. ולצבוע זה גם יכולת של הגמישות של היד. אוקיי, אז בואו נראה. סולם דו מז'ור. דו, רה, מי, ושימו לב, תוך כדי שאני מנגן מי, האגודל מחליפה לפה. סול, לה, סי, דו. אני חוזר עכשיו גם עם מספרי האצבעות. אגודל זה תמיד 1, זרת זה תמיד 5, אוקיי? לפי הסדר. אגודל, 1, אצבע 2, אמה 3, קמיצה 4 וזרת 5. אוקיי? אותו דבר גם ביד שמאל אגב. אגודל תמיד 1, זרת תמיד 5, תזכרו את זה. אוקיי, אז 1, 2, 3, ושימו לב, אופלה, אני מחליף ל1, שזה אגודל. 2, 3, 4, 5. עכשיו, אם אני חוזר חזרה, בואו נראה מה יקרה. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. אני רוצה להתעכב רגע על החלפת אצבעות בחזרה, שימו לב. שוב, סיימתי על אגודל, ועכשיו אני מחליף לאצבע שלישית. עכשיו, אני רוצה רק להראות לכם שתמיד הציר יהיה דרך אגודל, שימו לב, שעליתי, אגודל החליפה לי במקום האצבע השלישית, החלפתי לאגודל, אוקיי? בירידה לעומת זאת, אגודל הייתה, ומי שהחליפה זה אצבע שלישית. אוקיי? אז זאת אומרת, אגודל תמיד הייתה פה במקום כשאנחנו רוצים להחליף אצבע. כמובן שבמקרה הזה היה לנו גם את אצבע שלישית, אבל יכול להיות לנו גם סיטואציות אחרות, שזה יהיו אצבעות אחרות, אבל אגודל תמיד תהיה מעורבת בהחלפת האצבוע, אוקיי? עכשיו, אז שימו לב, זה 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, ו-5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. אז זה 1, 2, 3, זאת אומרת 3, ואז 1, 2, 3, 4, 5, שזה 5. 3, 5, זה עלייה. ירידה זה ההפך. 5, ואז 3. אוקיי? 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. ההפך, כן? אוקיי.
אז אחרי שהכרתם את זה, בואו נסתכל על יד שמאל. יד שמאל. היא הפוכה מיד ימין. אז קצת הסתבכתי. אם היא הפוכה, מה אני עושה אם אני עולה או כשאני יורד? בואו נראה. שימו לב, יד שמאל מתחילה בשונה מיד ימין, שהתחילה באגודל, מתחילה מהזרת. אוקיי? שימו לב מה יקרה. 5, 4, 3, 2, 1, 3, 2, 1. עכשיו, מישהו יכול להסביר לי מה היה שונה, מעבר לזה שהתחלנו עם הזרת, מה היה שונה יד שמאל ליד ימין? בואו נסביר. כשאני עליתי ביד ימין, החלפתי אחרי 3 אצבעות, אוקיי? לאגודל. כשאני ביד שמאל, החלפתי אחרי 5, אוקיי? ואז 3. זאת אומרת, ההפך מיד ימין. בואו נשים לב איך יד שמאל חוזרת. מתחילה מאגודל. זוכרים שביד ימין התחלנו מאגודל כשעלינו? ועכשיו יד שמאל מתחילה מאגודל כשאנחנו יורדים. 1, 2, 3, ואופלה, החלפנו לאגודל עוד פעם. 1, 2, 3, 4, 5. זאת אומרת, כשיד שמאל עלתה, זה היה כמו שיד ימין ירדה. כשיד שמאל ירדה, כן? זה כמו שיד ימין עולה. בואו נדגים את זה, בואו נראה. במוחש. אוקיי, אגודל שתיהן באגודל. אוקיי? זאת אומרת, כמו מראה. כשיד שמאל עולה, זה כמו שיד ימין יורדת. אוקיי? וכשיד ימין יורדת, זה כמו שיד שמאל, כשיד ימין עולה, זה כמו שיד שמאל יורדת. מראה. אז אוקיי, הכל נחמד, אבל יש פה איזה בעיה. אם אני ארצה ששתי ידיים יעלו ביחד, יש לנו פה קצת קואורדינציה. למה? כי בעצם אם שתי ידיים יעלו ביחד, האצבוע יהיה במקום שונה, וזה לא יהיה אותם אצבעות. זאת לא תהיה אותה פעולה שאני עושה בשתי הידיים, זאת תהיה פעולה הפוכה. אוקיי, שימו לב. פה אני מתחיל באגודל, פה אני מתחיל בזרת. פה יד ימין מחליפה, פה יד שמאל לא מחליפה. פה יד שמאל מחליפה, יד ימין לא מחליפה. אוקיי, מי שיעקוב יזכור מתי החלפנו אצבוע בכל יד. אנחנו רואים ששתי הידיים לא מחליפות באותו זמן כאשר אנחנו הולכים לאותו כיוון, עולים או יורדים. וזה מבלבל. עכשיו, זה פה עבודת קואורדינציה, וכמובן אנחנו צריכים לעבוד מאוד לאט. מאוד לאט בשביל שהדברים האלו יישבו. לעלות ולרדת. אוקיי, כל זה היה סולם דו מז'ור. יש לנו עוד סולם, שאמרנו סולם לה מינור. נסתכל. אז שוב, אני אולי אקצר, כי בעצם זה אותו אצבוע. שוב, הכל לבנים. אין לי פה, לא צריך לזכור איזה שחור באמצע, ושאני אתקל בו. הכל לבנים. כאילו כמו שטיח, אוקיי? אבל אנחנו עם אצבעות, זוכרים? אוקיי, אז יש לנו שוב, אצבע ראשונה זה על לה, אוקיי? ביד ימין. אצבע שנייה על סי. אצבע שלישית על דו. אצבע רביעית על רה. רביעית ראשונה, חזרנו לראשונה. אוקיי, החלפנו, זוכרים? 1, 2, 3, 1, 2. אוקיי, עכשיו זה מי. שלישית זה פה, רביעית זה סול, וחמישית זה לה. אוקיי, אותו דבר, כמו שעשינו בדו מז'ור, עכשיו גם בלה מינור, אותו אצבוע. ירידה, עשיתי זה מהר עכשיו, עוד פעם, חמישית, רביעית, שזה סול, שלישית, שזה פה, שנייה, שזה מי, ראשונה, שזה רה, ואופלה, אנחנו מחליפים לאצבע שלישית לדו, סי, לה. אוקיי? ממש אותו דבר כמו שהיה לנו בסולם דו מז'ור. בואו נלך ליד שמאל. עלייה,
אוקיי? אצבע חמישית, כן? שונה מיד ימין, כן? אנחנו זוכרים. אצבע חמישית, רביעית זה סי, שלישית זה דו, שנייה זה רה, ראשונה זה מי, והחלפת אצבוע אחרי 5 אצבעות. יד ימין אמרנו, אחרי 3 אצבעות בעלייה. אוקיי? החלפת אצבוע לאצבע שלישית, לפא, סול, אצבע שנייה, ראשונה זה לה. עכשיו, ירידה. לה, אצבע ראשונה. אצבע שנייה זה סול, אצבע שלישית זה פא, אצבע ראשונה זה מי, אצבע שנייה זה רה, אצבע שלישית זה דו, אצבע שנייה זה סי, ואצבע חמישית זה לה. אוקיי, עכשיו שתי ידיים. כמובן, כמו שאמרנו, יש לנו את שתי הידיים עכשיו לעבוד ביחד כשהן מחליפות בזמנים שונים. אוקיי, עלייה ביחד. כמובן, אני אציג אולי לפני זה שוב את המראה. אוקיי, אתם רואים? זה ראשונה שמחליפה באותו זמן, אבל הם במצב של מראה, כן? אז כמובן, האצבוע יתחלף באותו זמן. 1, 2, 3. ואז זה ראשונה. אבל אם אני ארצה להתחיל באותו כיוון, אז האצבעות יהיו שונות. אז בואו נדגים את זה. אוקיי? אוקיי, יד ימין מחליפה, יד שמאל נשארת באותו מקום. יד שמאל עכשיו תחליף יד ימין באותו מקום. ועד הסוף, יד ימין תסיים בחמישית, יד שמאל בראשונה, ועכשיו חזרה. יד שמאל מחליפה לראשונה, אחרי 3. יד ימין מחליפה אחרי 5. אוקיי, כמובן שבסופו של דבר אנחנו מגיעים למהירויות. אוקיי? יופי. אז עד כאן לגבי סולמות ולגבי הכרת הצלילים. מקווה לראות אתכם בשיעורים הבאים. מקווה שנהנתם. יום טוב.